וזאת הבעיה בתפיסה שהתקבעה עד היום, שעדיין חושבים מה היה ולא חושבים מה צריך להיות. אתם יודעים, כשאני נכנסתי לתפקידי, אני מספר את זה כל הזמן, זה מעלה חיוך על פניהם של האנשים, אבל האמינו לי שאני לא אומר את זה כדי להצחיק. כשנבחרתי לתפקידי לפני 9 שנים, אני והחברים שלי היינו אז צעירים ויפים וגבוהים. עכשיו נשארנו רק גבוהים ורזים. אחד הדברים הראשונים שעשינו, מכיוון שאני באתי אז מתיק הצעירים, הייתי מזוהה עם הצעירים. אמרתי, חייבים לתת את הלב והנשמה לדור המייסדים של העיר הזו. ואז ביקשנו להנהיג שכל מי שמגיע לגבורות לגיל 80, אנחנו עושים את אותה מסיבה מפורסמת, אפטר פארטי, ארוחת צהריים, שרים, רוקדים, נותנים, מעניקים מתנות. מי שמגיע לגיל 90 מקבל עד הבית, או עד הבית הדיור המוגן שלו, או איפה שהוא גר, זר פרחים או עציץ עם ברכה בכתב ידי, כי היה חשוב לי לעשות את זה באופן אישי. ובגיל 100 אמרתי, מי שרוצה, אני בא אליו הביתה או לבית הרבות. לא ידעתי מה אני אומר. אתם יודעים כמה בני 100 יש בבאר שבע? בחיי. יש המונים! עכשיו תבין, הם כל כך צנונים, וזה כיף לי לשבת איתם ולשמוע אותם. עכשיו, אתם צריכים להבין, אנשים שם יוצאים לפנסיה חלק בגיל, אלה שיוצאים בגיל מוקדם, 60, 62, אחרים בגיל 65, אלה שיוצאים ב-67, ויש כאלה שיוצאים בגיל 70. הם אנשים צעירים, בעלי ניסיון, שרוצים לתרום, שרוצים לעשות משהו בשביל העיר הזו, בשביל החברה הישראלית, בשביל הקהילה הבאר שבעית. אנחנו במרכז ה-CDI שלנו, מרכז החדשנות, רמנו את הכפפה, עיריית באר שבע, אוניברסיטת בן גוריון בנגב, מרכז CDI, יחד גם עם מערכת החינוך, כי אנחנו רוצים לעשות את החיבור הזה של בני הנוער, של הצעירים, יחד עם הגיל השלישי. איך לבוא עם תפיסה שונה, חדשה, שבאה ואומרת, הגיל השלישי הוא נכס לכלכלה, הגיל השלישי הוא נכס לקהילה, הגיל השלישי הוא נכס לבנייתה ועתידה של עיר, כן, זה אמיתי, אני מאמין בזה. אתם יודעים שביפן בשנה שעברה, זה אמיתי, כדאי שתדעו את זה, מכרו יותר טיטולים למבוגרים מאשר לצעירים וילדים. זה נשמע מצחיק, אבל תבינו לאן הולך העולם. האוכלוסייה הולכת ומתבגרת, ואנחנו אם לא נקדים את זמננו. ולמרות שהתפקיד הזה זה יותר תפקיד של ממשלות, אני חושב שערים היום בעולם, ערים גדולות, יש להן משמעות הרבה יותר גדולה מאשר המדינה. לא חשיבות, משמעות. למה? כי אנחנו נוגעים באזרח בכל תחום. בחינוך שלו, בבריאות שלו, בתחבורה, בהשכלה הגבוהה, בתרבות הפנאי, בכל תחום. התושב יודע מי זו העירייה. עכשיו, מי זה התושב של העיר? זה האזרח של המדינה. ולכן אנחנו הבנו היום, ואני מתנצל אם אני לוקח אתכם לדברים הבאמת גדולים, כי העיר שלנו חייבת לטוס קדימה. הבעיות השגרתיות תמיד תהיינה. אבל אם אנחנו לא נשכיל לטוס קדימה, לעוף ולהיות כוכב הצפון, כן, לעולם כולו, איך עיר צריכה להתנהל? איך עיר צריכה להקדים את זמנה? איך עיר צריכה לשתף ולערב את כל האוכלוסיות שבה? אז אנחנו נשאר מאחור. אז זה גם נושא הגיל השלישי, איך מערבים ואיך משלבים, ואיך יוצרים את החיבור בין כולם. כי עיר בסופו של דבר זו קהילה. קהילה מתחברת שכולם רוצים להיות חלק. כולם רוצים להיות שותפים. אסור חלילה לנדות אף אחד, לתת לכולם תחושת שייכות. וכאשר כולם שייכים, אנחנו יוצרים תשתית אנושית נכונה. ואנחנו גם יוצרים כלכלה בריאה. זה בידיים שלנו. ואנחנו צריכים כל הזמן ליזום ולהוביל לעיר בעידן של היום. יש חשיבות מכרעת להוביל תהליכים מחוללי שינוי. וזה מוביל אותי לנושא השני שאנחנו השבוע יצאנו עם פריצת דרך, ואותי זה מרגש באופן מאוד מיוחד. איך אנחנו כ...
כתושבים, כאוכלוסייה, כקהילה, איך אנחנו מתחברים, וזה כל כך מתאים לעיר באר שבע. עיר שיש בה, נכון שושנה, הכי הרבה מתנדבות ומתנדבים, נכון? זכינו במקום הראשון, כמה פעמים אנחנו במקום הראשון? אנחנו אלופים בהתנדבות, אנחנו אלופים במעורבות, באכפתיות, בסוף זה אנשים, בסוף זה הלב של האנשים, בסוף זה תחושת השליחות. יש לנו בעיר הזו מתנה גדולה שקיבלנו כולנו, את הילדים המיוחדים, שהם ילדים של אלוהים, ילדים שלנו. ועיר, בטח חברה, בקל וחומר מדינה. צריכים לעשות את הכל כדי ליצור רצף, כי חפצי מדברת כל הזמן על מצוינות, ובאמת הביא אותנו לפסגה של מצוינות. אנחנו חושבים שמצוינות, כן, כן. אנחנו חושבים שמצוינות צריכה להיות בכל דבר שבו אנחנו עוסקים. בכל דבר. ואנחנו... הלאה, כמה מים. אם הייתם רואים כמה כוסות יש לי פה. תודה רבה. אז ככה, לאלה שצועדים איתי כבר עוד 19 שנים, רואים אותי נועים. אני לא מסוגל לשתות כשאני מדבר. כשאני בלעד, אסור להביא לי כוסות שתייה. בגלל שאני אוהב אתכם, אני הופך את זה גם לבדיחה. אז מי שרוצה להביא לי עוד כוס עכשיו, מה לי, גם את רוצה? תודה רבה עליך, פתי. ואנחנו יוצרים עכשיו מודל ייחודי, ופה צריך להגיד מילה טובה גם לאוניברסיטה שפותחת את שעריה, את המעבדות שלה, את החוקרות והחוקרים, זה באמת לא מובן מאליו, זה לבנות מודל שהוא מודל מתאים לעיר שלנו ולאזור שלנו. אנחנו זוכרים תמיד שאנחנו משרתים את כל תושבי המטרופולין, כולם ילדים שלנו באותה מידה. יצאנו לדרך בשבוע שעבר, נכון? בצוות היגוי שגם ההורים יהיו שותפים לו, עם אנשי המרכז הרפואי סורוקה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, במשרדי הממשלה הרלוונטיים, בקרנות גדולות, כי אנחנו רוצים ליצור את המודל המנצח והנכון לאיך חברה צריכה לקבל את השונה. אחד מכל 66-68 ילדים הוא אוטיסט. על הספקטרום. אנחנו חייבים לקחת את הדברים האלה בחשבון. אנחנו לא יכולים להתעלם ולא יכולים לחכות שמישהו אחר יעשה את העבודה. הכי קל לזרוק את הכל על הממשלה. אבל זה יפתור את הבעיה? זה לא יפתור. אלה הילדים שלנו, אלה האחים שלנו, זה המשפחות שלנו. ולכן אנחנו החלטנו שבטח עיר שיש בה חוסן חברתי כזה, עם כל כך הרבה מתנדבות ומתנדבים, עיר אוניברסיטאית, עיר שמובילה היום בטכנולוגיה, בכל העולם יודעים מה זו העיר באר שבע בטכנולוגיה המתקדמת. האם העיר שלנו לא יכולה לקחת את המסע הזה, המאתגר הזה, ולהפוך אותו לאחד המודלים המוצלחים בעולם? אנחנו לוקחים את זה על עצמנו, זה תהליך. אנחנו אבל יצאנו לדרך, הבנו שזה חשוב לנו כעיר, הבנו שזה חשוב לנו כחברה, הבנו שהאנושות, אם לא תטפל בדברים האלה, לא יהיה לה זכות קיום. כי מה שקורה, שהטכנולוגיה שמתקדמת ורצה קדימה לאט לאט משתלטת על האנושות. במפגשים שיש לי עם בני הנוער, אני אומר להם, האתגר שלכם הופך להיות אתגר אדיר. איך אתם, במו ידיכם, בחשיבה שלכם, איך אתם לא מאפשרים לטכנולוגיה להשתלט על האנושות ולהפוך אותה לרובוטית? כי אנחנו כבר הופכים כולנו להיות רובוטים. אוטוטו ייכנס, פעם זה היה סרט של מדע בדיוני, רכב עוד נראה. נכנסים לרכב? תבינו, בעוד שנתיים, שלוש, ארבע, זה מהקומות בעולם. טל, זה כבר קיים, נכון, מגיע? אתה נכנס לרכב לבד, רכב שלך. אתה אומר לו, תל אביב. ואתה עובד. מוציא את המחשב שלך ומתחיל לעבוד. והרכב נוסע לבד. פעם זה היה נשמע מדע בדיוני. זה קורה היום, וזה יעלה על הכביש בעוד שלוש, ארבע שנים. זה יקרה לכולנו. עכשיו, כל דבר משנה את החיים שלנו. השאלה עד איזה גבול? עד איזה גבול אנחנו נאפשר לטכנולוגיה להשתלט עלינו, זה בידיים שלנו. ולכן גם כאן, כחברה,
כעיר, כקהילה, גם אנחנו מחויבים להציב גבול. אני רוצה לגעת בעוד שני פרויקטים גדולים, שאחד מהם כבר מבשיל, והשני נמצא על המסלול תרתי משמע. אחד מהם פרק נחל באר שבע, שאתם רואים את ההתפתחות. אנחנו עכשיו בעיצומן של העבודות להקמת האגם המלאכותי, אחרי שעשינו ניסיון בפארק הילדים החדש, וראיתם אגם קטנטן, זה באמת בקטנה, שם זה יהיה פי 20 בגודל. בפארק נחל באר שבע. מה שראיתם בפארק הילדים, בפארק נחל באר שבע זה פי 20. אמר לי מישהו, צריכים להקים שבט צופי ים פה בבאר שבע. כן? שייט? אז זה נמצא בביצוע, בעזרת השם, לקראת אוגוסט 2018 אנחנו נחנוך את האגם, ולצידו הספורטק, ספורטק גדול מאוד, ועוד מגרשי ספורט, למגוון רחב של ענפי הספורט, כי בעיר שלנו, ברוך השם, יש כל כך הרבה ספורטאיות וספורטאים בענפים השונים, וחשוב לנו מאוד לתת לכולם את הדרך להביא את הכישרון שלהם לידי ביטוי זה על המסלול. אגב, שם החלה כבר השיווק של השכונה החדשה שנחטפה על ידי הקבלנים, כ-4,500 יחידות דיוק, תהיה שכונה יפהפיה, מי היה מאמין, הוותיקי העיר, לגור על שפת האגם בבאר שבע. מי היה מאמין בשנות ה-50, ה-60, ה-70, יאללה, זה קורה, תאמינו לי שזה אמיתי. וזה יקרה הרבה יותר מהר ממה שאתם חושבים. מי שנתקלתי איתכם בהרמת כוסית הקודמת שהייתה לדעתי לפני שנה, שנה וקצת, אמרתי לכם שסיכמנו עם איקאה, מי שעובר בין שדרות יגאל אלון, אחרי הנקסרה, אנחנו רואים את איקאה הולכת וצומחת שם, אז הסניף החדש של איקאה הולך וצומח, ובעזרת השם ב-27 בפברואר 2018, ממש עוד כמה חודשים, הגברים יצטרכו להסתכל על התסריטים, מה זה, איך בונים את זה, ואנשים תחגוגנה בקניות. איזה כיף. אז בכל אלה, כמוני, שאין להם מושג ואיך מרכיבים, ארון, שידה, מיטה, חבר'ה, אנחנו נפתח גם קורסים בתחומים האלה. יש פרויקט נוסף שחשפנו אותו לאחרונה, שאמרתי לכם שאנחנו מסתכלים כמה צעדים קדימה ואנחנו מבינים בסוף שזאת כלכלה, ואם אנחנו לא ניזום, אז העיר הזאת תישאר תקועה בעתיד. נגיע למצב מסוים ונמצא את עצמנו בפני שוקת שבורה. העיר באר שבע יחד עם המועצה האזורית בני שמעון, חתמנו ביחד על הסכם בשטח של כ-7,200 דונם באזור של שדה תימן, במנחת שם ובאיפה שיש את כל נושא צניחה חופשית, על פארק אקסטרים, נגב פארק אקסטרים, שבמסגרתו כבר יצא לדרך הבנייה של הפארק המוטורי, שהוא בעצם בתנאים ובתקנים הכי גבוהים בעולם של פורמולה, למי שמבין בנושא הזה. אני חושב, אם אמרת זה טוב, מי שלא מבין, תחשבו שזה, מישהו יכול להגיד לי פה, מיכאל, אתה זוכר את ה... אוקיי, באמת בתקנים הכי מחמירים הבינלאומיים, לצד זה המנחת של שדה תימן, ואנחנו, יש לנו בראש, שמי שלא מדמיין, כנראה שלא מגשים את החלומות שלו, שם להקים בסוף את כל נושא פארק המים, והחזון היותר גדול שלנו, להביא מתחם כמו דיסני שיהיה לנו כאן במתחם הזה, זה מתחם ענק. והיתרון שלו, שמתק האוויר שלנו, ברוך השם הוא תמיד טוב, השמש פה זורח עד 365 ימים בשנה, וכל הנגישות התחבורתית עכשיו שמתפתחת, הופכים את באר שבע באמת למרכז. ברור לנו לחלוטין שאם נייצר עוד ועוד אטרקציות חדשות, אנשים גם ירצו להישאר פה, וזה בעצם יניע את גלגלי הכלכלה. אז תראו מה קורה. קורה רק כאן. המדע מגיע לכאן, והידע כבר נמצא כאן, והסייבר והטכנולוגיה, והאטרקציות. ויש עוד מה לעשות, שלא תבינו. יש עוד לשקם את השכונות הוותיקות, ושלא תחשבו, זה כל הזמן אצלנו בראש. חשוב לי שתדעו, כי אתם השגרירים שלנו. כל השיקולים האלה שאנחנו נולדנו וגדלנו בהם,
הם בניינים פרטיים. זאת אומרת שגם אם העירייה הייתה רוצה להכניס את היד עמוק לכיס ולשנות אותם, הם פרטיים ואנחנו לא יכולים. אנחנו מנסים עכשיו, גם עם המשקיעים שנמצאים שם, גם עם התושבים, יש המון המון יזמים היום שהחתימו כמעט, אני חושב, כל בניין ברחבי העיר באר שבע, ובודקים את הכדאיות הכלכלית לעשות בינוי והתחדשות עירונית. לצד מנהלת הסכמי הגג, הקמנו עכשיו יחד עם המדינה, והמדינה הולכת איתם יד ביד, בגלל שיש פה פוטנציאל אדיר, מנהלת התחדשות עירונית. הנושא של השכונות הוותיקות מאוד חשוב לנו. ההשקעות שלנו היום בשכונות הוותיקות, בעיקר בתשתיות, חלק מהדברים לא רואים אותם מעל פני האדמה, אבל חשוב לנו. תשתיות של מים, של ביוב, רחובות שאנחנו נכנסים. נכון, זה קצת לא נעים כי אנחנו עושים קצת בלגן, אבל מה לעשות? פעם ב-50, 60 או 70 שנה צריך להפוך שכונה. צריך בעצם לשקם את התשתיות. אז זה קצת קורה לאי נעימות, אבל אנחנו נמצאים שם. זה התושבים שלנו, אלה ותיקי העיר, אנחנו עושים מאמץ באמת עילאי. לערב גם את המדינה שנכנסת, גם את היזמות הפרטית, ולייצר שם, האמינו לי, בחזון שלנו, זה ייקח קצת זמן, אבל האמינו לי, כמו שלא הכזבנו אתכם אף פעם, עם כל מיזם שאמרנו, ובהתחלה היו לא מעט תהיות והרמת גבות. גם זה יקרה. אתם תראו את השכונות הוותיקות הופכות להיות אטרקטיביות. הנה, תראו את ההתחלה בשכונה ג' עכשיו, עם המבנים החדשים. זו רק ההתחלה, זה הצעד הראשון. יהיו עוד כמה מתחמים בשכונות הוותיקות שיהרסו ויקומו בניינים חדשים. זה לא פשוט מסיבה אחת פשוטה. צריך לייצר כדאיות כלכלית. ואנחנו לפני כל דבר שמאשרים, ובאמת, טל כיושב ראש הוועדה והחברים שנמצאים פה, תראו, אנחנו לא מפחדים לעלות לגובה, אבל אם לא יהיו פתרונות של תחבורה, אם לא יהיו פתרונות של מוסדות ציבור, אם לא יהיו פתרונות של מוסדות חינוך, אנחנו לא רוצים סתם להרוס ולהקים בניינים חדשים. יש פה אחריות ציבורית, אבל האמינו לנו שאנחנו עושים את הכל באמת, מעומק הלב ובהשקעה גדולה על מנת לגבש את התוכנית הנכונה לשכונות הוותיקות, ואני אומר להם, אני אומר לכם, הן נמצאות על הציר הכי אטרקטיבי והכי דומיננטי בעיר באר שבע. של האוניברסיטה, של סורוקה, של העירייה, של המשכן אמנות הבמה, של משרדי הממשלה, העיר העתיקה, קניון הנגב, וזה יקרה, זה יקרה. קצת סבלנות, אתם רואים, אנחנו לא בורחים לשום מקום. לא בורחים, זה מפעל החיים שלנו. זה גולת הכותרת של חיינו, להפוך את העיר הזו לעיר הכי טובה במדינת ישראל. אנחנו בדרך, יש עוד מה לעשות, יש עוד מה לשפר, יש עוד מה לתקן. אנחנו לא חפים להתעורר, גם טעויות אנחנו עושים, לא מתוך כוונה רע, אבל אנחנו באים בצורה נקייה, לידיים נקיות, אנחנו באים באהבה גדולה, באהבה גדולה לעיר שלנו, ואנחנו שועטים קדימה, רצים קדימה. אני רוצה להודות לכם, אני רוצה להודות לקבוצה הזו, למשפחה הזו הגדולה שלנו. בלעדיכם לא היה לנו את המנדט והקרדיט לרוץ מהר כל כך. כל הפרויקטים האלה במיליארדים, ואני מבקש מכם, כמו שאני אומר לשותפיי נבחרי הציבור, בלי ההחלטות שלכם בוועדות הכספים, בוועדות לתכנון ובנייה, בהנהלת העיר, במועצת העיר, כולם, כל החברים שלנו, הם השותפים, כי בסוף מרימים אצבע, אלה סדרי עדיפויות. כל מיזם שאתם רואים בעיר, האלון הנה ופארק הרסו למדע, מתחם התחבורה המטרופוליני, ופארק הילדים, ומה שאתם רואים באוניברסיטה שמכפילה את עצמה בפארק ההייטק, ותכף יגיע התקשוב, ופארק נחל באר שבע, וכל מיזם שאתם עוברים ורואים, זה הרבה בזכות. בזכות התמיכה שלכם, בזכות האהבה שלכם. זה לא מובן מאליו, זה לא מובן, אנחנו לא שוכחים את זה. בלי קבוצה כזו איכותית, שגם אם יש ביקורת, אני מוכרח לומר, היא ביקורת בונה. היא ביקורת שבאה ממקום טוב, כי כולכם יודעים ומבינים שאנחנו עובדים סביב השעון ובאים ממקום טוב. אז אני רוצה להודות לכם, לתושבים שלנו, לשותפים שלנו, לפעילים שלנו, לחברים שלנו, על אהבה ללא תנאים וללא גבולות, על שותפות, על חברות, על מעורבות. אני רוצה להודות לחבריי נבחרי הציבור, תאמינו לי, אני זכיתי שאלה השותפים שלי, אני אוהב אתכם, אני אתראה אתכם, ובעזרת השם נצעד ביחד עוד הרבה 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 שנים טובות. ולאחל לכולם, קודם כל לעם ישראל, למדינה
שאנחנו כל כך כל כך כל כך אוהבים.